הצעת חוק תנסה לבטל את התקנים של השירות לאומי אזרחי בארגונים שעיקר מימונה מגיע ממדינות זרות. בוא ננסה להבין מה זה אומר. שלום חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר אור אודי. בוקר אור, מה שלומך? מאה אחוז, בוקר אור גם למאזינים. עשית סיבוב בתי ספר וזה? עוד לא, אני למעשה חזרתי מאוד מאוחר בלילה מסיור אחר. לשנות בוקר אפשר להגיד. לא בקבר יוסף. כן, דווקא בקבר יוסף. וואלה, היית בך, עכשיו דיברנו עם סמוטריץ' על מה שהיה שם. הוא לא היה. הוא לא היה, אבל הוא מכיר את הסיפורים המלאים. כן, יש חבר יקר שלי שהוא רב מאוד מפורסם ולוחם גדול למען מדינת ישראל בארצות הברית, הרב שמולי בוטח, והוא בארץ כדי להשיא את ביתו, בנו משרת בפלסר 7 וביתו השנייה שותה בצה, אז הוא ביקש שהתלווה אליו ובשמחה התלוויתי. ואז קיבלתם בקבוקי תבערה ועניינים. טוב, זה הסיפור שלנו כאן במדינת ישראל. טוב, לא, זה שכם, זה חצי ישראל כזה, אתה יודע. מדבר על השיבה לארצנו אחרי 2000 שנות שלוותה באלימות לאורך כל התקופה הזאת. זה נכון. האלימות גם היא טוב בתוכנו, אפשר להגיד את האמת, אבל האלימות היא יותר קשה. טוב, בוא נעשה קצת, נשים את זה בצד, דבר על הצעת החוק שלך. תגיד, אם הייתי שואל את אזרחי ישראל, תגידו, שירות לאומי, יכול להיות שמדינת ישראל נותנת שירות לאומי לארגונים כמו בצלם? אני חושב ש99 מתוך 100 היום אומרים מה פתאום, לא יכול להיות. האמת התשובה היא שאכן כך, ואני חושב שארגונים שעיקר המימון שלהם ממדינות זרות, ואני מניח, ואני חושב שההנחה הזו היא סבירה, שבגלל זה הנאמנות שלהם והפעילויות שלהם הם קודם כל למען אותן מדינות, כי אין אלה שמממנות אותן. כן, קודם כל הספונסר. לא צריכים לקבל שירות לאומי. שירות לאומי... מה זה לקבל שירות לאומי? אוקיי, בואו נעשה... מדינת ישראל... רגע, בואו נעשה לעשות סדר בסיפור. אנשים שלמשל לא יכולים לשרת בצהל מסיבות בריאותיות, רפואיות דתיות... רגע, אבל היה רעיון פעם אפילו שערביי ישראל ייקחו חלק בשירות לאומי. מעולה, אין בעיה, והם עושים זאת, אגב. אוקיי. אבל שירות לאומי לא יכול להיות בגופים שעיקר מימון שלהם מגיע ממדינות זרות, זה הכל. זה לא אומר שאותם עמותות, גופים וכולי לא יוכלו לפעול, אף אחד לא מציע לתלות אותם על עץ או להכניס אותם מאחורי צורג ובריח, אבל שירות לאומי לא, יש גבול. הם מקבלים שירות לאומי לאותם אנשים אצלהם שלא יכולים לשרת בצהל, או שהם נניח מסרבים לשרת בצהל ואז הם מקבלים שירות לאומי? לא, אני חושב שלא, התמונה לא ברורה. לא ברורה. מדינת ישראל מנהלת מערך של שירות לאומי, והיא משבצת את האנשים המעוניינים לשרת בשירות לאומי לגופים השונים, בתי חולים, גופים שונים וכו'. אוקיי. ואז נניח פעיל בצלם, נניח יש פעיל בצלם, הוא עוד לא פעיל בצלם. הוא אומר, אדם שרוצה להגיע לשירות הלאומי, ואז השירות הלאומי משבט אותו בבצלם. בצלם מקבלים? זה מה שקורה. איך הגיע הדבר הזה? שאלה מצוינת, זה מה שאני מנסה לעצור. אתה רוצה להגיד לי שיכול להיות שמישהו, אני יודע, גר באריאל והוא לא יכול לשרת בצהל, אומרים לו, טוב, הוא רוצה להתנדב לשירות הלאומי, ואומרים לו, טוב, אתה, השיבוץ שלך הוא לעבוד בצלם? תראה, התשובה היא כן. עכשיו, חזקה כמובן על המערך של השירות הלאומי, שהוא מנסה לשבט אנשים בהתאם לרצונותיהם, זה ברור. אבל מערך של שירות לאומי, שאני מזכיר, אנחנו מדברים על בצלם, 69% מהמימון שלו מגיע ממדינות זרות, זה ארגון שהמנכ״ל שלו בשיא המערכה של צוק איתן, שמדינת ישראל סוף סוף קמה על הרגליים להגן על אזרחיה ממאות טילים שנורו עליהם מחמאס ומעזה, בשיא המערכה, כשאזרחינו וחיילינו נהרגים, הוא הולך להתראיין ברשתות זרות ולספר שישראל מבצעת בעזה פשעי מלחמה. לזה אנחנו צריכים לשלוח שירות לאומי? למי עוד אנחנו שורים ששולחים שירות לאומי? ארגונים מהסוג הזה, ובאופן כללי אני לא שופט כרגע בהצעת החוק מהו ארגון טוב ומה ארגון רע. אני רק אומר, ארגון שעיקר המימון שלו ממדינה זרה, תתכבד המדינה זרה ותספק לו כוח אדם. לא מדינת ישראל היא זו שצריכה לספק לו כוח אדם. טוב, האמת... אפשר להצביע נגד זה? לא. מישהו הגיוני יכול להצביע נגד זה? לא, אלא אם כן, אלא אם כן, אלא אם כן, אלא אם כן, לא בדקת, ויש גם ארגוני ימין הרי, אתה יודע, לא חסר ארגוני ימין שהמימון שלהם הוא... רגע, יש גם ארגוני ימין שהמימון שלהם מגיע מחול, אבנגליסטים וזה... אני מבטיח
ראיתי את הדוח של רשם העמותות, אני יודע היטב מי זכאי לתקנים של שירות לאומי, אני יודע היטב מי מקבל מימונו ממדינות זרות, חזקה עליי שעשיתי את הפתיקות. זה רק מדינות או גופים זרים בכלל? מדינות, מדינות, מדינות. כי זה ישות מדינית, זה משהו... לא, למשל ראיתי את רשימת התרומות של נתניהו, הרוב מגיע מחול, באמת. אבל זה אנשים, אנשים פרטיים, יש הבדל משמעותי בין אנשים לבין מדינות. טוב, אסור חברות, רק אנשים, לא? סליחה אותה? אסור חברות, אסור גופים עסקיים, רק פרטיים. נכון, וגם לא מדינות. אף מועמד לאף פריימריז, לאף מפלגה, לא יכול, על פי חוק, לקבל תרומה ממדינה זרה. יפה, תשמע... נשמע הגיוני לגמרי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, מהליכוד, תודה רבה לך. תודה, אודי, ויום טוב, להתראות.